תלכי ומענים <מאנים> אותי עם כל הדברים שתיארתי להנאתם גם עכשיו שמונה וחמש עשרה דקות ומונים ממני לעשות כל דבר כולל להאזין למוזיקה וכולל לצפות בחדשות וכולל להשתמש במחשב עושים עלי ניסויים על כל דבר שאני מסתכל עליו ועושה להנאתם במוח בהמשך לכל מה שסיפרתי ומונים ממני גם לישון ומענים דקה אחר דקה וזמזום עוצמתי <זבז> של הזבל הכושל המחוץ, תוצרת ישראלית כושלת ונחותה, זבל תת-רמה, זבל פוגעני שפולט קרינה מהננת לתוך מוח האדם, 24 שעות 7 ימים בשבוע, דבר שגורם למחלות חמורות. ולמוות בטרם עת, כמו שרשום עליו, מוצרי טבק, כמו שסיפרתי עם אח שממקרינה מייננת, 24 שעות שבע ימים בשבוע להנעתם עם ברזלי ירושלים שהם שמו לי בראש, ועוד מעל 12 שובבים כושלים שונים בכל הגוף. כבר סיפרתי את זה. אז הם ממשיכים להנעתם גם עכשיו, לא מוטרדים ולא חוששים מכל מה שאני מספר. והשעה שמונה ושש עשרה, ואם אני הולך לבית חולים אז הם מאשפזים אותי בקביעה בבית משוגעים ולא מבצעים שום בדיקה. זה קרה כבר איזה שלוש פעמים לפחות, החיות האדם האלה. והשעה הם משתפים פעולה הם אחד עם השני, הם השנים. גם מסתירים ממצאים רפואיים. יש לי משהו מתכתי בגב, שהמגנט במשקל של חמש קילוגרם מפסיק את הדקירות שלו, ועשיתי צילום במתקן של קופת חולים כללית ברמת אשכול בירושלים, ואין ממצאים. אין ממצאים. יש להם שיתוף פעולה, רופאים, יד רוחצת יד מה שנקרא, יימח שם, ושם זכרם, והם עשו לי את זה בבית חולים, אז מה, בבית חולים אחר, הם יגידו כן, שמו לך דברים בבית חולים ההוא, אנחנו נוציא לך את זה, הם לא יגידו את זה נכון, משתפים פעולה הם אחד עם השני, הם עושים את הדברים האלה, כנראה באופן סדרתי אחיות האדם האלה, אני משוכנע שאני לא היחידי, וכבר כמה אנשים אמרו לי שיש להם צלצולים באוזניים וכל מיני סיפורים, והשעה שמונה ושבע עשרה דקות, ערב יום שני, שנת 2023, בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח מקביעה, שהם, שהם אמרו, שהם ביצעו בי, והם לא מבינים, בן אדם הולך ככה, עם נייר אלומיניום על הברך שלו, עם מגנט במשקל של חמש קילוגרם על הגב שלו, מגנטים על הראש, מתעד את עצמו, מעלה את זה לאינטרנט. ואתם ממשיכים, הכל בסדר, החגיגה נמשכת, הם לא מוטרדים, ביצעו ניתוח מוח בכפייה עם שינויים פוגעניים במוח לצמיתות, מענים ומתעללים 24 שעות מסביב לשעון, כבר שש וחצי שנים, כל מה שאני מספר, הם לא מוטרדים, הכל בסדר, אין שום בעיה. ימר שמו ושם זיכם ולצורך ביצוע ניתוח מוח בכפייה הם גם ביצוע עבירה של חטיפה שהסעיף העונש שעליה במדינת ישראל זה עד עשרים שנות מאסר עבירה של חטיפה אז הם ביצעו גם את העבירה הזאת בנוסף לעבירה של ניתוח מוח בכפייה בסביבות נובמבר שנת 2016 בהמשך לכל מה שאני מספר לא מוטעדים ולא, מותג... ולא מודאגים הכל בסדר מה שנקרא הכלבים נובחים והשיירה עוברת והסוסיטות ממשיכים להיאחז עם ציפורני הרדיואקטיביות שלהם ממשיכים להיאחז בלי שום חשש ובלי שום מטרד לא מודאגים מכלום אחיות האדם האלה עם אשמם ושם זכרם